אני מצפה ממך, גם היום שאתה החלטת, ואני אישית הצטערתי על כך שיצאת. אבל אני אומר, כשיש לך טענה עניינית וטובה, אהלן וסהלן, תגיד לנו אותה, תגיד את זה ראש הממשלה, תגיד את זה לשרים, בגלל שזה באמת לא שאלה של פוליטיקה. אם יש אזרח עכשיו בצפון שלא מקבל שירות והוא נמצא במצוקה ומישהו לא יודע על זה, אז בוודאי, זאת לא שאלה בכלל. אז לכן, רבותיי, אני מצפה שהאופוזיציה לא תגיש הצעות אי-אמון, אלא תסייע לממשלה. לא, אני אסביר. זאת הבעיה, תאמין לי, כל יום עשר שבעה יום מוגבל. אבל לא יכול להיות שתושבים בכל חבר הארץ הזה מרגישים שהם מדינה, וזאת הצעת יום. אבל אני מסביר, הרי אתה יודע שחברך הטוב, חיים כץ, כן, עבד ימים כלילות. היה שם אופרציה לא פשוטה, לפנות 70 אלף איש. תחשוב איזה מדינה עושה את זה בעולם. איך היא יכולה לוגיסטית? ובאמת נעשים שם מאמצים מרובים. הרי ברור לך לחלוטין שכל אחד בשרי הממשלה ליבו שם והוא רוצה לעזור. עכשיו, כל אחד מנסה לעזור את המקסימום שהוא יכול, אבל לפעמים הוא לא יודע שזה קיים, לפעמים האינפורמציה לא מגיעה אליו. ולכן אני אומר, אנחנו באותה סירה פה, אין שאלה, אין מחלוקת. אז לכן אני באמת אומר, אם אתה, יהיו לך הצעות או שישמע, גם בסיור, דרך אגב, אני מצפה מאיש כמוך שיוצא לסיור, אתה יודע מה, תוציא דוח לממשלה, תכתוב. חבר'ה, הייתי שם, אני פגשתי אנשים. תוציא להם דוח, שמונה. לא, תוציא מכתב. בוודאי, הרי אתה בא, אני, אם אני, אני כחבר כנסת, נוסע בשעת מלחמה, רואה משהו לא בסדר. אני באופוזיציה. אני כותב לשר, כותב לממשלה, מי יודע אותם? הרי בסוף אתה אזרח, אני מניח שמדינת ישראל אצלך חשובה מעל הכל.